ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך, בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת. רגליי ננעצו, היכו שורשים, ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם, ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. הכרתי טיפותיו של הגשם נקבות בתוכי, יורדות מתחתיי והרוח קרה ונואשת, הקפיאה אותי, הכבידה עליי. ולרגע יכולתי לגוע בקצה הכאב האפור, ורציתי לעלות גבוה לראות את האור, לראות את האור. אומרים השמיים כחולים מעלינו, מלאים באורות, אולי יום אחד אוכל גם אני לראות, ונפלתי לארץ בשקט, עצמתי עיניי, אטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח, כן נוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה לראות את האור, לראות את האור. ולרגע יכולתי לברוח, כן נוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור. נחתנו בוורשה. הקור לא משאיר ספקות. אנחנו בפולין. המראה הראשון, בית הקברות היהודי בוורשה. שיהיה לכם באמת מסע עוצמתי, מרגש, שבאמת תצאו מפה עם משהו כמו שאתם מצפים. במסע זה תגלו את החיים המלאים והעשירים שהתקיימו בפולין, התקיימו ונעלמו. תכירו ותפנימו את גודל הזוועה שהתרחשה בפולין, ולא רק בפולין. הזוועה שהייתה לאנשים שאהבו, חיו ומתו רק משום שהיו יהודים. תבינו כי אנו חוליה בשרשרת של בני עמנו שעונה, הושמד, נרצח, ובכל זאת קם מן ההריסות והקים מדינה. מבין האבנים מביטות אלינו פניהם של ילדים תמימים, חקוקות על סלע קר ושחור, ופסלו של יאנוש קורצ'אק מביט עליהם בחום. העיר, כמו שאמרתי לכם גם באוטובוס, מופגזת, מפצצת לחלוטין. כבר בשלב הזה, כבר כמו שאתם מבינים, מתחילה מלחמה, מתחילים הרוגים, מתחיל בלגן, בתי חולים עמוסים, אנשים בורחים חלקם גם מהבתים שלהם. זה מתחיל להיות כאוס אחד שלם וגדול של מלחמה שאף אחד לא באמת נערך לה ואף אחד לא ברור מה הוא עושה ואיך הוא עושה. גטו ורשה, קיר ובניין שנשארו ממנו, סוגרים עלינו.
אנחנו מביטים ולא מצליחים לקלוט את עוצמת הפחד והמחנק. מיד לאחר מכן חוצים את נהר הוויסלה בדרכנו לאחד המקומות הנוראים והקשים בפולין, מחנה המוות טרבלינקה. המטרה של מבצע ריינהרד היא להשמיד את כל יהודי פולין. שלושת המחנות האלה, לפי הסדר שהם נפתחו, בלז'ץ, סוביבור וטרבלינקה. 1942, ומתחילה כאן ההשמדה. אנו מנסים להישאר בראש מורם, להניף את הדגלים שהבאנו מהבית, גבוה ככל האפשר. אך הצעדים נעשים כבדים מרגע לרגע. העיירה הזאת מנתה 8,500 יהודים בפרוץ המלחמה ב-39. מתוך ה-8,500, 6,000 הובאו לפה, ופה עלו לשמיים. חדדו את השמיעה, ייצרו את הנשימה תוך דריכות מירבית. הקשיבו לקולות הבוקעים שם, מכל גרגר האדמה. סעו לטרבלינקה. הם מחכים לכם שם, צמאים לכל חייכם, לעוד קיומכם, לצעד רגליכם. השם נתן, הולם באגרוף, בדופן קרון. השם יצחק, מזמר בשיגעון. השם שרה, למים משווע, למען השם הארון, שבצמא גובע. אל תקפוץ בנסיעה, השם דוד. אתה שם מובס שנידון להפסיד. לא ניתן לאיש, כשם אינסו. שם בלי בית בארץ זו. תנו שם סלאבי לבנים, כי כאן מונים על הראש שערות. כי כאן בין טוב לרע מבחינים, לפי צורת עפעף ולפי שמות. אל תקפוץ בנסיעה, הבן יקרא לך. אל תקפוץ בנסיעה, עוד לא עת. אורך הים בין גלים, יש עולם שנשבר, הרסיסים על המזח. לאורך הים בין גלים, יש עולם שנשבר, הרסיסים על המזח. היום בכינו לראשונה במסע הזה. היום היינו במיידנק. היום השואה נגלתה לנו במראה המחנה הארור, השמור והשלם. היום הכרנו את אלינה בירנבאום. אלינה הגיעה למחנה עם אמא, אח וגיס. אלינה שרדה. אמא לא. לאלינה מזל. היא בדיוק צלעה. היא החליפה נעל ונעלמה לדקה מהסינון למוות. היא נראתה גדולה לגילה. היא שרדה, אבל היא לא נפרדה מאמא. מיידנק, מקום ארור, מקום של מוות עם דשא ירוק, שמיים אפורים ועורבים שחורים, רעים. והקור במיידנק? הקור, קור מוות. וכאילו היום ישבתי באוטובוס, ואז בדקה, באמת שבדקה חשבתי וכאילו הבנתי כזה, עיכלתי דברים והבנתי דברים וחשבתי על סבא והמכתב שהוא רשם לי. אהוב יקר, לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי. אהוב
אהוב יקר, לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר. הכל ידוע מראש, אבל נשכח מהלב שלאהוב אותך זה לשלם בכאב. אהוב יקר, אתה רואה את השלכת, וזה הזמן ללכת, הזמן ללכת. ריגשתם אותנו המון, אנחנו מתגעגעים אליכם, אוהבים אתכם. המון. הולך אני כעת במשעול ההווה. התמונה צולמה על ידי אנשי אס-אס. האנשים שהולכים לעבודה נמצאים כאן, וכאן התזמורת מצלמת. בימה זו האחרונה של ילד שקפאה בהלם, עת גובו בדרכים, מזי רעב וקור. זעקה זו של הוללך, שנחנקה בחלל, עת נדרסו והושלחו אלי בור. ענקת ילד אחרונה, אבא, אמא, הוא. עת נפלו בדרכים, נרדמים על צוואר. נעקת שכול של אביהם. דם ליבם הקרוע. עת מחמדיהם לעיניהם הודשו לאפר. ועל ראש צרור השפוך, עוד קין, תו האבדון, ויקוד ואכל את נפשם הטמאה. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה. אותם אנשים, כמו שאמרתי, קיבלו את הכרטיס לחיים, מקבלים קעקוע של מספר. לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה, חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עושה רות בבית הסוהר הכי גדול שידע אי פעם, ואני מקווה שתדע אי פעם, ההיסטוריה האנושית. וזה מחנה הריכוז, העבודה וההשמדה בירקנאו, או הידוע גם בשם אושוויץ 2. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת, האדם רואה את כל חייו פתאום. אל הלא נודע, הוא לא רוצה ללכת, לאלוהיו קורא על סף תהום. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר, כי לא נותר בי כוח.
יפתח כרותה וימליך מלכותה ויצמח ויתחנה ויקרא משיתה. זה כל מה שנשאר בי, הפרחים שאת נתת לי קמו בינתיים. פרחים בהן אני הלכתי, עכשיו חוזר על עקבותיי, אחרי שלא מצאתי את שחיפשתי. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק, אני אדם משום מקום שמחפש לו רק סיבה לנשום. תראי, בניתי לנו בית, כשהוא נולד אני נתתי את מה שלא היה לי. קוצים שמזכירים בכוח, שלא נותנים לשכוח, דופקים אותנו ולא מרפים. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק, אני אדם משום מקום שמחפש לו רק סיבה לנשום.